נכון? יכול לשמוע. אחת. שומעים? לא. אחת. קודם כל, תודה רבה שבאתם. מי הגיע הכי רחוק? מי הגיע לכאן מהכי רחוק? בוא נראה. מאיפה הגעת? משווי שומרון. משווי שומרון, אוקיי. אין איזה, תמיד יש מישהו בקהל שלך, אפולה! לא אין פה, לא, בסדר. ירוחם, כן. לא, האמת שפעם עברתי הרצאה בתל אביב על מלחמת העולם הראשונה, ומישהו מנתיבות הגיעו, אז זה היה מאוד מפתיע. קודם כל אני רוצה להגיד תודה עוד פעם לנחמיה, אני יודע שעכשיו אמרתם לו תודה, אבל דיברנו, באמת תודה רבה על הארגון וכל המאמץ, תמיד ככה שבאים ויש מקום מסודר והכל מתוקתק וזה, מישהו היה אחראי, זה לא קרה סתם ככה. אז אני רוצה, כבר אדלג פעם אחת, לתת לך ספר במתנה, את הספר החדש שלי. בכיף גדול, אם תרצה אחר כך אני אחתום, לא יודע, אנשים אוהבים שחותמים על הספר. הספר הזה נקרא הסיפורים הטובים בהיסטוריה, זה כל מיני סיפורים היסטוריים אמיתיים לחלוטין, חקרתי כל סיפור וסיפור, חלק הם על כל מיני הרי געש שהתפרצו ושינו את צבע השקיעה בעולם, דוב שנלחם יחד עם הנאצים, אבל יש פה עוד אלמנט מאוד חשוב, הרבה מאוד מהסיפורים שגיליתי במהלך כל כמה שנים האחרונות, שאני יוצר סדרות לחינוכית, לתאגיד, זה כל מיני סיפורים על יהודים דווקא. אז יש פה סיפורים על כל מיני ילדים במלחמת העולם הראשונה והשנייה וכל מיני דברים שקשורים אלינו לעם היהודי ולמה הסיפורים הטובים בהיסטוריה, כי זה מבחינתי הסיפורים הכי טובים בהיסטוריה. אז אני לא יודע אם יש לכם פה בחן ספרייה. יש ספרייה? אז מצוין, אז אם יש ספרייה, אז ספר אחד אני רוצה לתת מתנה לחבר'ה פה. למי? מי האחראי? אלעזר, איפה אלעזר? אתה תיתן לו. הנה, בוא. תראו גם מי אחראי על כל הסידור וזה. עכשיו אנחנו אומרים תודה שעתיים, ההרצאה 10 דקות, רק סידור, אין לנו זמן. בכיף. תהנו, אני בטוח שכל המטיילים וזה, זה סיפורים מאוד קצרים של עמוד, שניים, ככה שאתם תהנו מהם. אז כבר אמרת הכל, נכון? כאילו אני יכול להתחיל, יאללה. אני גר במושב שנקרא מושב אביחיל, ליד נתניה. הסבא שלי היה מבין מקימי המושב, היה השומר הראשון במושב. הוא לא נשאר שם הרבה זמן, וסבתא שלי אחר כך הצטערה שהוא לא נשאר הרבה זמן. סבא שלי לקחו אותו לאיזה משימה בכפר יהושע, והוא תפס גנב ערבי ונתן לו עם נבוט על הראש, והערבי תבע אותו שמאז שהוא קיבל את הנבוט על הראש הוא צולע. אז הביאו אותו למשפט ושופט בריטי, וסבתא שלי הייתה בהיריון, תחילת ההיריון, והשופט אמר לו, שמע את הסיפור, שמע את זה, אמר, אתה ניסית לגנוב, אתה נתת לנו נבוט, אין בעיה, תעשו סולחה ותלכו שניכם מפה. הסבא שלי הצלגר הזה כן קם ואומר לו, כבוד השופט, אני גנב, גם אני אשב 40 שנה בכלא, לא מנשק על הלחי. אז השופט אמר לו, אבל אני אמרתי לך, תעשו סולחה ותלך. אז עוד פעם, אני 40 שנה, אז שופט כל התעצבן עליו, שלח אותו לחצי שנה מאסר. סבתא שלי, אם היא הייתה שם, היא אומרת לו, אם אני הייתי, אולי היה כזה גיבור גדול, כן, אבל... אז זהו, אז אני בא ממקום כזה שמי שהקים אותו זה גדודאים. והיום אנחנו נדבר על זה, מי זה הגדודאים האלה, מה זה בכלל הגדוד העברי, היום זה, יש להקה, חיפשתי ביוטיוב, יש להקה, הגדוד העברי, ואמרתי, אוקיי, בוא נחפש סרטון, נהגי הפרידות, יש גם להקה, נהגי הפרידות, כאילו זה, הפך ללהקות, זה כמו היום, אתה שואל אנשים, כאילו, תגיד, סמילנסקי, אתה מכיר? הוא אומר, ברור, סמילנסקי, פינת רמז, משרד הפנים, מה, רוז, אתה מכיר? רוז, בטח, זה הרחוב הראשי, יצא לנו הרבה שמות ככה. הבכי לא מפריע לי, אני פשוט מרגיש בבית, יש לי תינוק בן חודש, אז כאילו, תודה. מספר 4, ואצל החילונים מספר 4 זה יותר קשה, כי כל ילד הוא פצצת אנרגיה לא ממושמעת כל כך, אז כאילו, רק שתדעו. הבכי עושה לי טוב, בהתחלה חשבתי שאשתי פה, נבהלתי, אבל הייתי צריך לקחת את הילד באמצע, כן. לא צריך, תשתשיר, כי אני בסדר, אני רק כבר סרט, סרטון כזה, אחרי זה. כן, לא רואים? אז יש דרך, אתה יכול פשוט לפתוח את זה, להרים את זה. יפה. ואתה יכול לשחק עם המקרן.
אז 1914, לפני 100 שנה וקצת, יש יהודים בארץ ישראל, לא יודע אם אתם יודעים, יהודים היו כאן, במקום הזה, בארץ ישראל. מדברים תמיד, מלמדים אותנו עלייה ראשונה, עלייה שנייה, אנשים בטוחים כאילו שיהודים עלו לארץ פעם ראשונה, 1881. היו המון עליות לארץ, משנת 1500 בכלל, יש המון המון עליות קטנות, נורא קשה לגור פה, כמעט בלתי אפשרי. ו-1914, פתאום פורצת מלחמת העולם הראשונה, ואנשים נורא לא מוכנים לזה, אף אחד לא מוכן. הרבה מאוד אנשים בארץ חיים על כספי חלוקה שמגיעים מחול, מרוסיה, ופתאום טורקיה, המדינה ששולטת כאן על האזור, היא נמצאת במלחמה מול רוסיה, המדינה שרוב האנשים שגרים כאן הם עדיין נתינים שלה, הם שייכים לה, והם לא יודעים מה לעשות, עוצרים את כספי החלוקה. והיהודים שבארץ בטוחים שהם עובדים בפני רעב, זאת אומרת זה גזר דין מוות. יהודי ארצות הברית שולחים קצת כסף ועוזרים, יש את הג'וינט מה שנקרא, היו צריכים קצת להחליט את השם, כי היום ג'וינט כאילו זה כבר משהו אחר. בסדר, לא חייבה להתעדכן, בסדר. ג'וינט קומיטי, אבל כולם אומרים הג'וינט. אולי זה דווקא שם פופולרי, כולם רוצים להצטרף. אז כן, המצב כאן הוא מאוד קשה, ויש ב-1914 שבת מאוד קשה שפשוט לוקחים אנשים מהרחוב הטורקים, מי שלא התעטמן, שהפך להשבע אמונים לצבא הטורקי, ולא לצבא הטורקי, נשבע אמונים לטורקיה. מי שלא התעטמן, שמים אותו על אונייה, זורקים אותו ומגרשים למצרים. עכשיו, מה זה זורקים אותו מהרחוב? יש אבות, יש אמהות, יש ילדים, לוקחים אותם ככה באמצע היום, תופסים, זורקים. מה שעובר על תושבי תל אביב, מהלך המלחמה הוא מאוד קשה, גם מי שלא גורש בסוף, לאלכסנדריה גורש בדיוק לפני 100 שנה, עכשיו פסח, לפני 100 שנה מגרשים את כל תושבי תל אביב. לאן? חלק לכפר סבא, פתח תקווה, לצפון, חלק מגיעים לטבריה. העניים ותושבי טבריה אומרים, בוא נה, יש לנו פה כל כך הרבה עניים, אין לנו מקום לעוד עניים. אז הם הולכים וגרים על שפת הכנרת, שבועות. תושבי קיבוץ דגניה לוקחים חלק מהילדים. טוב, לא משנה, אני אתחיל לדבר על היסטוריה כאילו, בלי זה אנחנו נלך לאיבוד. אז היהודים, הרבה מאוד מהיהודים מגורשים למצרים, משהו כמו 11,000 יהודים, ויש כמה יהודים שגרים כאן בארץ שהם אומרים כאילו, חושבים, מה עושים? הרי אנחנו גרים פה, הטורקים שולטים עלינו, הם עכשיו נלחמים מול כל מיני מדינות שאין להם אינטרס במקום הזה, כאילו, אנחנו נילחם נגד טורקיה? הרי עוד רגע תיגמר המלחמה, חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, 5, 6, 7, 8, 10 שנים, אף אחד לא יודע מתי. הטורקים ישנאו אותנו, אנחנו חייבים להישאר ניטרלים. ויהודים בכל העולם אומרים, קמים, וזה יהודים, אנחנו חייבים להישאר ניטרלים, כי אנחנו לא יודעים מה יהיה מחר. כי יכול להיות שהטורקים יתנקמו בנו אם אנחנו לא נישאר ניטרלים. ויהודים נלחמים בכל הצבאות של המדינות הלוחמות. 500,000 יהודים בצבא הרוסי, מאות אלפים בצבא האוסטרו-הונגרי, 100,000 בצבא הגרמני, מתוכם 12,000 הרוגים, ועוד מאות אנשים שזוכים באותות הצטיינות, למען הפאדרלנד, כן, בגרמניה זה האב, פה זה כאילו המולדת זה האימא, מאדרלנד, רוסיה זה מאדרלנד, בגרמניה פאדרלנד, נושא סוציולוגי מדהים. ובחור אחד שגר בדגניה, שעלה לפני שנתיים לארץ, ויש לו רק יד אחת, קוראים לו? טרומפלדור, נכון. אז הוא חורש עם יד אחת, והוא עושה הכל עם יד אחת, והעברית שלו לא כל כך טובה. יש לו עברית כזאת, רוסי, הוא מרוסיה, בא, מבטא כבד, קשה עברית, וקשה לו להתפקח עם החבר'ה של דגניה, הם שולטים בעברית וכל הזה בעברית. אבל טרומפלדור אומר לחברי דגניה, חבר'ה, אנחנו חייבים לעשות משהו במלחמה הזאת, אי אפשר סתם להישאר בצד ולא לעשות כלום. הם אומרים לו, מה אתה לא נורמלי, אנחנו כבר כולנו הולכים להתאטמן. למה? אנחנו חייבים להישאר פה במקום הזה. בוא, בנינו פה ב-10 אצבעות את המקום, אנחנו עכשיו נסכן ונעזוב אותו. וטרומפלדור אומר, אני בחיים לא נשאר כאן, אני אזרח רוסי, ולא רק אזרח רוסי, הוא גיבור מלחמה. טרומפלדור בשנת 1904-5 נלחם נגד היפנים. עם היפנים הוא מאבד את היד. עכשיו אבא של טרומפלדור, זה לא סתם, מעשה אבות סימן לבנים. אבא של טרומפלדור היה גם גיבור מלחמה. לא היו הרבה גיבורי מלחמה יהודים, אבא של טרומפלדור גם היה גיבור מלחמה, מוריש לו את הדבר הזה, וטרומפלדור מאבד את היד, יוצא מהבית חולים, משתחרר, אומרים לו, טוב, אדוני, תודה רבה, שירתת אותנו נהדר, שרת פה אמנם יד, אבל זהו, אתה חופשי, אתה יכול לחזור. אז טרומפלדור מסתכל עליהם ואומר, אבל נשארה לי יד ימין,
אני יכול להחזיק חרב, אני יכול להחזיק אקדח, אני רוצה להישאר פה. והוא נשאר, נלחם, נופל בשבי, כשהוא נופל בשבי הוא מארגן ערבי חברה ככה ליהודים במחנות ביפן, והוא מגיע לארץ, אז הוא אומר אי אפשר, חייבים לעשות משהו. והוא הולך לטורקים בטבריה, אומר להם אני לא אזרח עותמני, תופסים אותו, קולים אותו, שולחים אותו לדמשק, משם למצרים. אוקיי. עכשיו אנחנו במצרים. חזרנו למצרים. עיתונאי רוסי יהודי, שבכלל הוא, הנושא היהודי לא כל כך מעניין אותו בהתחלה, אבל כשיש פרעות ברוסיה, פתאום הנושא הזה קופץ, 1903, 1905, פתאום הבחור הזה ככה שם לב לנושא היהודי, שבאמת הוא לא פטור, וליהודים אין שום גוף שמגן עליהם, ואין אף אחד שיכול לבוא ולהגיד מחר, רגע, עושים פה משהו, יש אי צדק נגד יהודים, צריך להגן עליהם, אין אף גוף כזה. והבחור הזה, ז'בוטינסקי, מגיע למצרים. כשהוא מגיע למצרים, הקונסול הרוסי במצרים אומר, חבר'ה, היהודים שנמצאים כאן הם נתינים רוסים. עליהם לעלות על ספינות, להפליג לרוסיה, להצטרף לצבא הרוסי. הדבר הזה מקפיץ, איזה פיוז. יגאל אילם, שחקר, הוא קורא לזה הקפיץ. הוא אומר, הקפיץ של ז'בוטינסקי קפץ. וז'בוטינסקי הולך ונפגש עם כל מיני אנשים, ביניהם טרומפלדור, והוא אומר לו, נפגשים בפעם הראשונה שם במצרים, והוא אומר לו, תקשיב, אנחנו חייבים לעשות משהו. מה ניתן לכל היהודים האלה, שתראו אותם חזרה לרוסיה, זה יהודים שצריכים לחזור לארץ ישראל. חייבים להשאיר אותם כאן קרוב. ואז ז'בוטינסקי אומר לו, אתה יודע מה? אנחנו חושבים כל הזמן, טורקיה, אנחנו חושבים כל הזמן, רוסיה, אבל יש עוד מדינה. הנה, תראה, אנחנו במצרים, מי שולט על מצרים, הבריטים. בואו נלך לבריטים ונגיד להם, תראו, אנחנו 11,000 איש. קחו חלק מאיתנו, כמה מאות. ומה נעשה? נקים יחידה לוחמת של יהודים שיודעים להילחם, נלמד את מקצוע הצבא, וכשהמלחמה תיגמר, תישאר לנו יחידה יהודית לוחמת. הם כל כך מתלהבים מהרעיון, הם יושבים, מתחילים לנסח אותו. יש שם כל מיני שמות שאתם בטח מכירים, פנחס רוטנברג, זה הזקן מנהריים, חברת חשמל, יושבים ומנסחים, והולכים להיפגש עם האנגלים, ומראים את זה לאנגלים, ואומרים להם, אנחנו רוצים להקים יחידה לוחמת, יש לנו פה מלא יהודים. לאנגלים חסר כוח באותו זמן, והם מאוד אוהבים את הרעיון הזה, והם לוקחים את זה ומדברים על זה עם הצבא, וחוזרים ואומרים ליהודים, חבר'ה, הצלחנו. נקים יחידה, והם מאושרים, כן? ואז הבריטים אומרים להם, אבל לא בדיוק יחידה לוחמת, יחידה שעוזרת ללחימה. אז הם אומרים, אוקיי, לא יחידה לוחמת, אבל עוזרים ללחימה, מה היחידה? אומרים להם, אתם תהיו נהגים של פרדות. ביידיש פרט, פרד. אז יהודים אומרים, מה? אנחנו? כל אחד פה יש לו חנות, יש לו מפעל, כל אחד יש לו איזה גמר 12 שנות לימוד, כל אחד פה זה בן אדם משכיל עם דעות, יושבים כל היום עושים דיונים ומתווכחים, יש פה עורכי דין, רופאים, אנחנו נלך להיות נהגים של פרט? חמורים? רוצים לשים אותנו עם חמורים? לא יקום ולא יהיה. והיהודים אומרים, אין מצב שאנחנו הולכים להיות אחראים על חמורים. אנחנו שתי דרישות, ומהם אנחנו לא נזוז. האחת, אנחנו רוצים להיות יחידה לוחמת. השנייה, אנחנו דורשים להגיע לארץ ישראל. לא תשלחו אותנו לאיזה מערב אירופה. אנחנו רוצים יהודים לוחמים, ארץ ישראל, ומזה אנחנו לא פלזים. והבריטים לוקחים את הדברים וחושבים וקוראים עוד פעם ליהודים. והיהודים נורא נגד זה, וז'בוטינסקי הכי נגד זה. אומר, לא, חייבים יחידה לוחמת, לא נוותר, לא נרד, לא נרד. היהודים מסכימים איתו, אבל טרומפלדור חושב קצת אחרת. הוא איש צבא, מבין כל האנשים שנמצאים שם, הוא היחיד ששירת בצבא. ובאיזשהו שלב, חזית אחידה, כולם ביחד, וטרומפלדור כן מנסה להגיד להם, תראו, בכל זאת, גם אם נהיה אחראים על פרדות, נעזור לצבא. לא, לא מוכנים לשמוע. הבריטים מכנסים אותם שוב, היהודים מתעקשים, ואז קם המייג'ור הבריטי, ואומר להם, חברים, הבריטים יכירו לכם את העזרה שאנחנו נגיע לפלסטין. אנחנו לא נשכח את העזרה שלכם. והוא קם וניגש ככה לקדמה ואומר להם, האם לא תלחצו יד מושטת? ומושיט את היד. עכשיו היהודים יודעים, אין מצב, יש לנו פרינציפ ואנחנו לא זזים. אבל טרומפלדור כבר לא יכול להחזיק את עצמו בכיסא, הגוף כבר קופץ לבד, וטרומפלדור קופץ מהכיסא ואומר, אני בפנים. חס בחדר. וטרומפלדור מסתובב לאנשים ואומר להם, בצבא יש את אלה שלוחמים ויש את אלה שהם תומכי לחימה.
עוזרים ללוחמים. זה לא משנה אם נהיה בשוחות או נוביל פגזים ומים לשוחות. זה לא משנה אם ישלחו אותנו לארץ ישראל או למקום אחר. המטרה שלנו היא למוטט את הטורקים. כל חזית היא חזית ציון. והחבר'ה כך מקשיבים לו, וטרומפלדור, כשטרומפלדור מדבר, למרות העברית וזה, רוב החבר'ה שם ממוצא רוסי, הם מבינים יידיש רוסי, טרומפלדור נותן את הנאום שלו, והחבר'ה משתתקים, ובסוף חלק כך מתחילים, כמו בסרטים, נכון? חלק מתחיל ככה להרים את היד, מי מצטרף ומי מצטרף. בסופו של דבר, משהו כמו 200 מתנדבים מצטרפים לטרומפלדור ואומרים, אנחנו איתך, נלך אחריך. הוא דמות מאוד כריזמטית כזאת, אחד האנשים, זאת אומרת, כמה שאתה לומד יותר על טרומפלדור, יותר מתפעלים. אספר לכם עליו כמה סיפורים היום, טרומפלדור שלא הכרתם. ז'בוטינסקי אומר לטרומפלדור, יכול להיות שאתה צודק, אני לא יודע, אבל אני לא רוצה להסכים עם זה, וללכת להיות אחראי על פרדות. פרט, ללכת עם הפרטים האלה. זה לא בשביל, אני רוצה להיות יחידה לוחמת, שידברו עליה ויגידו דברים. ובסופו של דבר, ז'בוטינסקי עוזב את מצרים ונוסע לאנגליה במטרה לנסות להקים שם יחידה לוחמת. ופה הוא נפרד מהחברים וטרומפלדור נשאר. אל טרומפלדור מצטרף, הבריטים מצרפים קצין, אירי, פרוטסטנטי, שקוראים לו ג'ון פטרסון. ג'ון פטרסון הזה יפקד על הגדוד הזה, גדוד נהגי הפרדות, והגדוד הבא. והוא בחור, וזה דווקא משהו שהיום הוא קצת חסר, בתקופה לפני 100 שנה, אנשים הכירו את התנ״ך נורא טוב. לא היה מה לעשות, לא היה טלוויזיה, לא רדיו, לא כלום. הולכים בכנסייה, הולכים לפה, מכירים את התנ״ך טוב, קוראים. הרבה מהחבר'ה שהגיעו לכאן, לארץ ישראל, במלחמת העולם הראשונה, הם מתפעלים. אנחנו בפלשת, פלשת! שמענו על זה, ירושלים, ירושלים! זה היה בשבילהם דברים מדהימים. עד שהגיעו וראו את ירושלים, ואז הם אמרו, מה, זה ירושלים? ופטרסון הזה, הוא מכיר את התנ״ך מעולה, ולא רק זה, הוא גם מכיר את ההיסטוריה של העם היהודי. הוא מגיע מאפריקה, הוא כתב ספר מאוד מיוחד, אוכלי האדם ליצ'אבו, זה אריות, שהוא נלחם נגד האריות בשביל שאפשר לבנות מסילת ברזל, מגיע ככה פאון. ופטרסון אומר לחיילים, אני רוצה איזה מישהו, זה טרומפלדור, שומע שטרומפלדור היה קצין, רואה את אותות הצטיינות של טרומפלדור ככה לובש מדי פעם, הוא אומר, אוקיי, אתה תהיה הסגן שלו. ויש לו עוד כמה סגנים ככה יותר קרובים. אין שני אנשים שהם יותר הפכים מפטרסון וטרומפלדור. זה משהו מדהים. הם בהמשך גם לא הסתדרו, אבל עוד מעט נגיע להמשך. ופטרסון אומר לטרומפלדור, אנחנו ניקח את כמה שיותר מתנדבים, צריך לגייס אותם, צריך להביא אותם, צריך לבנות פה יחידה, להכשיר אותם מהר, כי עוד כמה שבועות אנחנו כבר צריכים להיות מוכנים. או-או, עוד כמה שבועות, מתחילות השבועות לרוץ. רגע, עוד כמה שבועות? עוד כמה שבועות אולי אנחנו נגיע לארץ ישראל והחיילים מתחילים להתלהב, יותר ויותר אנשים מצטרפים, 600 ומשהו, 650 מתנדבים מצטרפים, והם עושים איזה מצעד והם צועדים ככה, כן, זה הכל סוחרים ובעלי חנויות ותלמידים ועורכי דין ורופאים וכל מיני, אין להם מושג מה זה צבא, לא ראו, לא מכירים, לא יודעים. טרומפלדור, ז'בוטינסקי עדיין שם שהוא רואה את המצעד והוא אומר לטרומפלדור, אוי ואבוי. וטרומפלדור אומר, לא, לא נורא, לא נורא, רוצה להרגיע אותו, לא נורא, לא נורא. אין להם מדים, ממש, כאילו, עד היום שהם עוזבים, אין להם מדים. אז הם צועדים, וכולם מתרגשים, הבנות במחנה תופרות להם כבר, תופרות דגל יהודה, דגל עם מגן דוד, יש התרגשות מאוד גדולה מהסיפור הזה. כשהם חושבים על שם, אז אחד הגנרלים הבריטים אומר, בוא נקרא לגדוד הזה, נקרא לו גדוד נהגי הפרדות האשורי, של הפליטים היהודים. מי יכול לזכור? אני לא זוכר את זה, אני צריך להסתכל, אני לא זוכר את זה עליהם. וכמובן שהם רוצים לקצר את זה, אבל הם דורשים שהשם ציון יהיה בתוך השם. אז קוראים להם זמק. זיון מיול קור. גדוד הפרדות הציוני, בתרגום חופשי. כן, גדוד הפרדות הציוניות. הפרדות הן ציוניות. האנשים, קצת. חלק מהרוב הגדול של האנשים הם באמת כאלה רוסים שהגיעו, שברחו למצרים או שגורשו למצרים, אבל יש גם חלק מהחבר'ה שמתגייסים בהתלהבות שהם אלכסנדרונים או מאלכסנדריה, מצרים יהודים. והם כאילו אין להם מושג, כאילו, זאת אומרת, הם חיים במזרח,
במזרח זה כמו במזרח, וצבא הם לא מכירים. גם היהודים הרוסים לא כל כך מכירים צבא. בקיצור, מתעקשים על השם ציון ומקבלים ציון, והגנרלים הבריטים אומרים, זה נהדר שיש גדוד יהודי לוחם. למה? כי עכשיו נוכל לגייס את העיתונות העולמית ואת הבנקאות העולמית לצידנו. זאת אומרת, יש אנטישמיות כאילו בכל, כמעט כל דבר שהם נוגעים, או העיתונות, הבנקאות, ישר יקפצו. היהודים מאוד רוצים להישאר ככה ניטרלים עדיין. רב איטלקי שנמצא במצרים, רפאל דה לה פרגולה, אני חושב שהוא ניסה כאילו וילה, אבל לא נתנו לו, פרגולה, אז נשאר פרגולה, יש על שמו רחוב לדעתי בירושלים עד היום, הוא הופך לקצין דת, והוא נותן לחיילים נאומים נורא ציוניים, כאילו על זה שהם במצרים, ועוד מעט הם יוצאים ממצרים לכיוון ארץ ישראל, ופטרסון הוא כמו משה, ופטרסון הוא הכי מתלהב מכל הנאומים האלה, הוא כאילו יושב שבוע, אני כמו משה, אני כמו משה, כאילו הוא מוציא בני ישראל ממצרים לארץ ישראל, והוא כותב אחר כך בספר, אני לעומת משה, אני טיפה בים, מה שהוא היה צריך לעבור לעומתי, אבל בכל זאת, הוא אומר, אני נורא התרגשתי, כאילו לקחת את היהודים האלה תחתיי, להיות המנהיג של בני ישראל, ממצרים זה היה חלום לא נורמלי. ומאמנים את החיילים האלה, חיילים, כן, שלושה שבועות, זהו, שבועיים, שלושה, זהו, זה האימונים שנותנים להם. מסתבר שגם נותנים להם נשק, הם לא ידעו, אבל הם מקבלים גם נשק, ואז הם הולכים עם נשק, ויום לפני הם מקבלים מדים, והנה מדים ונשק, וזה הכי כיף לקבל מדים ונשק, כן? עד שאתה צריך ללכת להילחם, כאילו אז כבר פחות כיף. אז הם נורא מתלהבים ואומרים להם, מחר אנחנו מפליגים, והם כולם בהיי, מפליגים, אנחנו הולכים לכפוש את ארץ ישראל מחדש. הם עולים על האונייה, ובלב ים פטרסון פותח את הפקודה ומקריא לחיילים. אנחנו נוסעים לגליפולי. שוהד הגליפולי. זה בארץ ישראל? זה בין אקו לנהריה? מישהו גליפ? מה זה? איפה? לא, זה בטורקיה. בטורקיה! מה אנחנו, מה אנחנו קשורים לטורקיה? אנחנו ציונים, חזית, ציון. השמועות מגיעות גם למצרים, וכל הנשים, כן? האימהות, אתם חושבים שרק היום כל האימהות מתקשרות למפקדים. אז בתיה גולדין, אחת האימהות שם של החיילים הבכירים, מכנס את כל האימהות והם דורשים מהאנגלים לבוא ולתת להם הסברים מה פתאום שלחו את הבנים וההורים, את האבות לטורקיה, אוי ואיזמיר מה זה העם? טורקיה, מה אנחנו קשורים? ומסבירים להם שזה בסדר, מטורקיה נגיע גם לארץ ישראל. עכשיו למה גליפולי? גליפולי זה אי בדרום טורקיה, הכוחות מדינות ההסכמה, הבריטים והצרפתים מאמינים שאם הם מגיעים לגליפולי הם נוחתים על החופים, עולים על הגבעות, בריצה מגיעים לאיסטנבול, איסטנבול נכנעת, משם לארץ ישראל, נגמרת המלחמה. איזה כיף. הם נוחתים בגליפולי, המפקדים לא יודעים מה הם צריכים לעשות, נשארים על החופים, נותנים יומיים שלושה לטורקים להתארגן, הטורקים מגיעים לצוקים ככה למעלה, והם מתחילים להציט את כל החבר'ה שלמטה בחופים, ובמשך חצי שנה הבריטים, שיש גם צרפתים, גם אוסטרלים, גם ניו זילנדים, תחשבו, אוסטרליה וניו זילנד, שייכת לכתר הבריטים, לחמות שמה, לא מצליחים לטפס למעלה. חצי שנה, כישלון מהדהד מאוד גדול. בקרבות נהרגים לאוסטרלים 8,000 איש. ועד היום, ה-25 באפריל, זה יום מאוד מיוחד באוסטרליה, יום אנזק, שמציינים אותו כל שנה, ויש הצרות, ויש יום מאוד קשה. וגם ניו זילנד, שאיבדה במלחמות שלה משהו כמו 17 איש, אני יודע, כזה. מאבדים איזה 2,700 איש על החופים באותה חצי שנה. בכלל, הכמויות של ההרוגים בגליפולים היו מדהימות. תכף נראה לכם קטע מסרט טורקי שקצת מראה את המלחמה מהצד הטורקי לפחות. אבל תראו את המטוסים, את האוניות. בארץ נורא מפחדים מהסיפור הזה, כי הרי היהודים שגרים בארץ ישראל, הם נמצאים תחת שלטון טורקי. יתרה מזאת, בגימנסיה חצי מהחיילים הלכו למצרים לצבא הבריטי, וחצי מהחיילים, באותה כיתה, הצטרפו לצבא הטורקי. דוד הכהן, משה שרת, יש מלא חבר'ה שהצטרפו לצבא הטורקי. ודרך אגב, הטורקים, האנאלפביתיות הייתה מדהימה בטורקיה. אנשים מחוץ לאיסטנבול, 97-98% מהאנשים לא ידעו קרוא וכתוב. אצל הגברים זה היה קצת יותר טוב, 70% היו, לא ידעו קרוא וכתוב. כאילו, כל החיילים הפשוטים, כמעט כולם לא יודעים לקרוא ולכתוב. אז היומנים מהצבא הטורקי, היומנים הטובים שנשארו לנו, זה של החיילים היהודים.
יש לי שני פרקים על דוד הכהן, לא יודע למה אנשים נורא התאהבו בסיפור הזה, על חייל ארץ ישראלי ששרת בצבא הטורקי, צריך לגרש כפר יווני, מאמץ איזו ילדה קטנה ומנסה לחפש את אמא שלה משך הרבה זמן, ו... תשמעו את הפרקים, זה פרקים כאלה מרגשים, שאתה שומע שיש גם איש צבא וגם חייל, מצד שני יש בן אדם עם לב ורגש, וזה כאילו נורא, זה מתערבב שם מאוד חזק. אז בארץ ישראל נורא פוחדים, מה פתאום היהודים במצרים החליטו על דעת עצמם להקים גדוד להצטרף לבריטים? מה, אתם שמעתם מה קורה בטורקיה עם הארמנים? אתם יודעים מה זה יעשה לנו פה בארץ ישראל? בירושלים עושים הפגנה נגד הגדוד הזה שקם ויצא ממצרים, נגד גדוד נהגי הפרדות, שמה משהו הפגנה. אבל הגדוד מגיע לגליפולי, וכשהם יורדים, הם יורדים בחושך, סוף חודש אפריל, ובלגן נוראי, לא יודעים איפה העמדות של הטורקים, לא יודעים איפה העמדות שלהם, והם הולכים ככה שלושה ימים עד שהם מורידים את כל הפרדות, לא פרדות, אומרים פרדה ופרדות ברבים, מי יודע פה עברית? לא, פרדה ופרדות. פרדות. פרדה ופרדות. אני אוהב עברית, באמת. מאוד. רק את הלשונאית של התאגיד, כאילו היא פחות אוהבת אותי, אבל אנחנו מסתדרים. אז מורידים את הפרדות, זה ככה, הפרדות? תגיד עוד פעם? פרדות. אתה חייל לתקן אותי, פרדות, זהו. מורידים את הפרדות, אני לא אומר את זה יותר ביחיד. פרדות. מורידים את הפרדות וחושך ומתבלבלים, והם נתקלים בחוט תיל שהטורקים מתחו בחוף, והם מגיעים לאיזה מקום, ופתאום הם רואים טורקים. טורקים, הולכים. ואז הם הולכים מפה, ואנגלים, במשך כמה ימים הם מתבלבלים שם. אחד החיילים טועה בדרך, הוא מביא סכין ואת כל ה... יש על ה... פרדות, אתה תהיה אחראי, אני אתן לך מיקרופון ושנצא ככה אתה, פרדות. על הפרדות יש בוקסות כאלה מעץ, בפנים יש מים, מצד אחד כאלה גלונים כאלה של מים, ומצד שני אוכל, נשק, תחמושת. והבחור הזה הולך והוא מתבלבל, והוא באיזשהו שלב רואים בחור עם מדים בריטים, ואומרים לו, what are you doing here, sir? עכשיו הוא לא מבין אנגלית מילה, יודע רוסית, יודע יידיש, אומר, what language is he speaking? What language do you speak? You're in the British Army? הוא אומר, נאי, נבוך, זה, באתי משם, זה עם טרומפלדור. הם לא, הם בטוחים, טורקים. אומרים מרגל, לוקחים אותו, מעמידים אותו, מתחילים לשאול אותו שאלות, הוא לא יודע מילה באנגלית, הם בטוחים, זהו, הם תפסו מרגל טורקי שהסתנן, ודנים אותו למוות. באים להוציא אותו להורג, ודקות לפני שמתבצע גזר הדין, מגיע איזה לוטנט שמחפש את חייל שעבד, והוא מוצא אותו שם, הוא כולו רועד, מפחד, מחזיר אותו ברגע האחרון לקבוצה. חיילים בריטים בצבא הבריטי שלא יודעים אנגלית, זה פעם ראשונה החבר'ה נתקלו. ולאט לאט היהודים ככה, הם מבינים לאן הם נפלו. זאת אומרת, אף אחד מהם לא דמיין מה זה שדה קרב, כי הוא לא ידע איך לדמיין שדה קרב, וגם מלחמת העולם הראשונה זה שדה קרב שונה מכל שדות הקרב שהיו לפני זה. אם לפני זה 10, 15, 20 שנה אנשים עד שהם הגיעו למקום, ועד שהם הגיעו לשוחות ולחפירות, לקח להם זמן, ועד שהביאו ציוד ו... פה יש רכבות, יש אוניות מאוד מהירות, המון תחמושת שאפשר להרוג הרבה מאוד אנשים, המון ספינות שיכולות לאסוף את הגופות, לזרוק אותם בים או לקבור אותם באיזשהו מקום שם. זאת אומרת, פתאום יש לנו מסות, רכבות, אוניות, אפשר לעשות את כל הדברים האלה וזה פשוט נהדר. אפשר ממש להרוג המון המון אנשים בזמן קצר. והיהודים שהם מגיעים, הם לוקח להם את הזמן הזה להתארגן, אבל עד מהרה הם מבינים שזה לא חבר'ה ג'ובניקים שיושבים כזה ו... בואי, פרדה חמודה שלי, ננטף אותה, נסרק אותה, זה לא זה. בכל יום בשבע בערב הם מעמיסים את הפרדה עם תחמושת ועם מים ומתחילים ללכת אל העמדות, שהעמדות יכולות להיות מרוחקות וזה בחושך, הם צריכים לנווט, והם מגיעים ככה והפגזים שורקים והם מתפוצצים לידם פגזים, וכדורים עפים מעל הראש שלהם. ובחלק מהפעמים הם חוטפים את הפגזים ממש קרוב לידם ועפים. חלק מהחברים נהרגים, כבר בימים הראשונים שלהם כמה וכמה, כמה וכמה הרוגים, וגם פצועים. והגדוד פתאום מבין לאן הוא הגיע. וואו, הגענו לשדה קרב. והיחידה הזאת הופכת להיות למעשה יחידת תובלה קרבית. הם מספקים את הדברים בשדה הקרב. באחד הפעמים, ממש די בהתחלה, בחודש הראשון, גרושובסקי, אחד החיילים גרושובסקי, נופל פגז לידם, יוצר מכתש קטן,
נפצעים שם כמעט כולם, הפרדות בורחות להם, גרושובסקי פצוע עם רסיסים בידיים, ובכל זאת הוא תופס את הפרדות האלה ומוביל אותם בבטחה ומגיע עד למקום, מושכים אותו פנימה, האנגלים המומים רואים בחור, כולו פצוע, מדמם וזה, ישר כותבים מכתב, ולמחרת הוא מקבל אות הצטיינות מטעם פטרסון, האירי, שנורא שמח, שאומר, או, הנה, היהודים מוכיחים את עצמם, הם כן יודעים להיות חיילים. כי היהודים הם לא חיילים עד כדי כך טובים, בהתחלה לפחות. כשאומרים להם לעשות משהו, אז הם אומרים, אוקיי, נתת פקודה, שנייה, בוא נעשה הצבעה, נראה אם אנחנו מסכימים. כאילו, כמו, כל זאת, יש ועד. טרומפלדור, כשהוא אומר לחייל, אתה צריך ללכת לפה, חייל אומר לו, מה פתאום, אני הייתי. טרומפלדור לא אומר לו כאילו, אתה תקבל שבת, הוא אומר לו, לא, אני אסביר לך למה, אתה צריך ללכת לפה, כי זה... אחרי הם אומרים לטרומפלדור, תקשיב, אתה בדרגה מאוד גבוהה, אתה לא צריך להתווכח איתו. טרומפלדור אומר, לא, אני רוצה שהוא יבין, אני רוצה שהוא יבין. אני הגעתי לארץ לפני, חזרתי לארץ, הרוב שלי ירדו בארץ שהייתי ילד, וכאילו עשיתי עליה מחדש לפני הרבה שנים. אבל חזרתי לעשות צבא ככה באמצע. הייתי כבר מבוגר, הייתי בן 24, תואר שני, עבדתי בקונגרס בארצות הברית, והחלטתי שאני חוזר לארץ לעשות צבא. מצאתי איזה ספר בחול, קראתי אותו, החלטתי שאני חוזר, ואני חוזר כזה ילד אמריקאי, לא מבין בדיוק מה הולך, מי נגד מי, זורקים אותי לאיזה קורס טירונים שהתחיל שבועיים לפני זה, ואני כזה בא, שמח, כאילו, באתי מאיזה עבודה, בוושינגטון, אני כזה, וכן, פתאום בא אליי איזה אחד, פנים אדומות, ואומר לי, מי אתה? לא מבין מה... למה לצעוק? כאילו, קצת תרבות, באמת, זה בסיסי. אני אדבר יפה, אתה תדבר יפה. נצליח, מה, אחד עם השני. אז אני אומר לו, לא, אני באתי מכאן, ועכשיו שלחו אותי לפה, אני מחפש את החבר'ה, ואני צריך להגיד... לא, לא, תעמוד בתור, תעמוד בזה! אני לא יודע מה, למה אתה צועק? מה? תראי, סמך, סמך, סמך. אני יודע, מה אני הולך לחפש בניינים? כתוב רמ"ח, רדאר, כזה... אני חוזר אחרי שעה, אני אומר, תקשיב, לא רוצה את שום בניין סמך. הוא אומר לי, מה, איזה בניין? זה בן אדם. אני אומר, בן אדם שקוראים לו סמך? איזה מין שם זה? ההוא נהיה אדום, כל החיילים כבר עומדים, רוצים למות, הוא אומר, טוב, תעמוד בתור לאוכל. אני עומד כאלה, בן אדם, אני רואה אותו כבר עוד רגע, הוא מתפוצץ. באמת, הוא על סף פיצוץ. ואז מישהו שואל אותי שאלה, אז אני מתחיל לדבר איתו. זאת אומרת, כן, אני פה, הוא בא אליי. למה אתה מדבר? איפה כתוב שאסור לדבר? לא ראיתי שום שלט, לא... הוא מתעצבן, אומר לי, טוב, אתה רואה את העץ הזה? הוא מסתכל, אומר לו, כן, את העץ אני רואה. 30 שניות, עכשיו אני לא מבין מה בן אדם רוצה ממני, כאילו אני רואה את העץ, אני יודע לספור 30 שניות, מה הקשר בין 30 שניות והעץ? מה, צריך לגזום אותו, לקטוף פירות, לטפס, מה הקשר? אז אני כזה עומד עם המגש ואני מנסה לחשוב, ואני אומר לו, מה אני צריך לעשות? והוא, זהו, הוא על... אין, זהו, נגמר. אז אחד החבר'ה אומר לי, תקשיב, אתה צריך לרוץ לעץ 30 שניות. מה אני עושה עם המגש שיש לי באוויר? הוא נתן לי כזאת צרחה, עף לי המגש מהיד. הנשק ככה נקלע לי, אני רק לעץ נוגע, בטוח פחות מ-30 שניות. אני כזה חוזר, הצלחתי. קיצור, לא יצאתי הביתה הרבה זמן בהתחלה, כאילו, באמת, הרבה זמן, נשארתי שם, היה נהדר. אז החיילים האלה הם כאילו דומים קצת למה, מזכיר לי קצת, אני מזכיר אותם, כן? הם כל דבר רוצים ועידה, כל דבר הם רוצים דמוקרטיה, בוא נצביע, בוא... פטרסון הוא לא משתגע, הוא אומר, מה זה הדבר הזה? כל רגע החיילים, הם לא מבינים. באיזשהו שלב מגיעות שמועות ליחידה שהם אמורים לקבל כסף כל חודש, והמשפחות שלהם אמורות לקבל כסף, ולא מגיע כסף למשפחות, והם מתמרמרים, והם כועסים, והם אומרים, אוקיי, מה אנחנו עושים עכשיו? כועסים, אנחנו ממורמרים, מה כדאי לעשות? מגיע שליח לאוהל של פטרסון ואומר לו, נותן את קולונל פטרסון, קולונל פטרסון, החיילים החזירו את ארוחת הבוקר שלהם. פטרסון, מה זה? זה? הם אמרו שהם פתחו בשביתת רעב. פטרסון רוצה למות. מה זה? עכשיו בכלל, היהודים לא היה מטבח כשר בגדוד נהגי הפרדות. אז איך ידעו לזהות חייל יהודי? אחרי האוכל, הם היו מקבלים שקית קטנה והם היו שמים את הבייקון שהם קיבלו, את החזיר, בשקית, והולכים ונותנים את זה חזרה למטבח. חיילים בקנדים אמרו, אתה רואה בן אדם הולך עם שקית בפנים דברים? זה יהודי מחזירים אוכל למטבח. בקיצור, אז פטרסון אומר, אוקיי, עד כאן. זאת אומרת, חודש הם כבר בגליפולי, הם מבינים שיש שם מלחמה, הם מבינים את הפגזים, כולם מבוהלים, חוץ מטרומפלדור. טרומפלדור, כשיש פגזים, הוא יוצא החוצה.
והוא מתחיל לרקוד על הגר, על הגר, במלחמה כמו במלחמה, והוא רוקד, יאללה, טוב הרזית, נו! לשיגן. ואיזשהו פטרסון אומר לו, תקשיב, זה גדוד תובלה, לא גדוד גבורה, אתה צריך להיות קצת אחראי על המעשים שלך. אבל טרומפלדור, כל פעם שחייל שלה נפצע, כל פעם שנהרג, כל פעם שמפציצים אותם, הוא הכי מאושר בעולם, אין מאושר ממנו. פטרסון אומר לטרומפלדור, תקשיב, אין דבר כזה שביתת רעב בצבא. זה מיוטני, זה מרד. בצבא הבריטי, העונש על מרד זה הוצאה להורג. החיילים שלך רוצים, כאילו אני לא מטפל בהם, ואתה לא מטפל בהם, ומישהו יותר בכיר שומע שהחיילים האלה פתחו בשביתת רעב, מוציאים, מה? אין. ופטרסון הבין באותו רגע, שלמרות שעבר חודש, החיילים עוד לא הפנימו מה זה משמעת צבאית. הם לא מבינים, הם לא הכירו. לא היה להם אבא שסיפר להם על הימים בצבא, לא היה להם חברים, תושבים, שכנים, היו מעט מאוד אנשים ששיתנו בצבא, כמו טרומפלדור שככה ניסה להסביר להם. אז פטרסון דורש שיביאו להם את כולם, והוא מסביר להם מה זה אומר וכמה זה חמור, ולמרות זאת עוד כמה אנשים מתנגדים שם, זה בעיקר החבר'ה התושבים המצרים, וטרומפלדור מורה לקחת שלושה ממנהיגי המרד ולקשור אותם לעמודים. וקושרים אותם לעמוד, ולוקחים שוט, וכל אחד מהם חוטף 12 הצלפות בגב. זה מטורף, כאילו 12 הצלפות כל אחד חוטף, ואחרי זה הם נקשרים לגלגל של עגלה במשך 3 שעות, ככה. זה היה המרד האחרון. לא היה המרד אחרי זה. טרומפלדור אמר לחיילים, אחרי זה הם מתכנסים, הוא אומר להם, ככה אתם רוצים ללכת הביתה לאלכסנדריה? ככה אתם רוצים לחזור? שידעו שהגדוד פתח במרד והחזירו אותו הביתה עם הזנב בין הרגליים? אנחנו באנו הנה עם מטרה מסוימת. והם אומרים לו, איזה מטרה? איזה מטרה? אנחנו נציל את העם היהודי בעולם. נהרגים מיליונים בשדות הקרב? לא, ה-200, 300, 400 איש, הם ינצחו את המלחמה. וטרומפלדור אומר להם, אנחנו צריכים עד הסוף. עד הסוף. באנו למטרה, אנחנו נבצע אותה. ובאמת, בגדוד נהגי הפרידות, מתוך 650, ביום שהם נוחתים, חצי לוקחים למקום אחר, והמקום הזה הוא מאוד תלול, אז העמדות הן רק על החוף, אז אין תובלה, לא צריכים אותם. אז חצי מהגדוד, משהו כמו 300 איש, שולחים חזרה לאלכסנדריה. ולאט לאט החום הכבד, הקיץ נכנס, החום הכבד שבחוף עושה את שלו, דיזנטריה, מחלות, תחשבו מה זה. לשבת באיזה חוף, מעליך הטורקים שיורים כל הזמן, איפה אתה עושה את הצרכים שלך, איך מביאים את האוכל, סניטציה הכי פשוטה, כל הדברים האלה, תוך זמן מאוד קצר, יש המון מחלות, יש הרבה הרוגים. באחד הפעמים שנהיה קיץ, כבר גופות מתחילות ממש להסריח. וכבר אי אפשר להילחם מרוב הסירחון. אז הבריטים והטורקים פותחים במסכימים על הפסקת אש. אנחנו מכירים אולי את הפסקת האש של חג המולד 1914, אז יש גם הפסקת אש כאן, בין הטורקים והבריטים, והם מדברים אחד עם השני, הטורקים מביאים להם ממתקים, תמרים, וחלווה אולי, משהו כזה, דברים מתוקים, והבריטים נותנים להם קופסאות שימורים וסיגריות. ויש לבריטים הרבה, וזה מה שהטורקים הכי רוצים. הם ממשיכים לעשות את מה שטרומפלדור קורא הטיולים שלהם, זה השבע בערב, שמונה בערב לעמדות, אחת, שתיים בלילה הם חוזרים. לאט לאט יש פחות ופחות חיילים, יש כאלה שחולים, יש כאלה שמוציאים מה שנקרא גימלים, ובשלב מסוים כל כך הרבה חיילים כבר פצועים, או יש להם כואב להם נורא בטן, או הם לא מסוגלים, או הם אכלו משהו לא טוב, שהם בודקים, טרומפלדור ופטרסון בודקים אותם אישית לראות שהחיילים לא עובדים עליהם, לא משקרים, כי כבר אין, לאט לאט יורד מספר החיילים, יורד מספר החיילים. יום אחד פטרסון וטרומפלדור מדברים, וטרומפלדור אומר לו, בוא נעשה איזה סיור בחזית, פטרסון לא, אתה יודע מה, אתה רוצה סיור? בוא לסיור. טרומפלדור מתלהב, אומר, כל הלילה אני ככה לא ישן, אני חם לי, קר לי, אני כבר מחכה לסיור. ופטרסון לוקח אותו כאילו בסיבוב, שף שהחיילים שלו הולכים כל לילה לעמדות לחזרה. טרומפלדור נורא מתבאס, הוא אומר לפטרסון, מה זהו? עכשיו זה מתורגמן, זה לא שהם מדברים, יש מתורגמן. וטרומפלדור אומר לו, מה זהו? כאילו, אתם פה וחוזרים? חשבתי, סיור, סיור. ופטרסון אומר, אל תהיה כזה גיבור, אל תהיה כזה גיבור. המטרה שלך זה לא גדוד הגבורה, זה גדוד תובלה ותצטרך לדאוג לחיילים שלך. ובשלב מסוים הם לא מסתדרים גם ביניהם, ופטרסון אומר לטרומפלדור, פטרסון אומר לטרומפלדור שזה לא מקובל עליו, שהחיילים, יש כל מיני דברים פזורים בשטח וכל מיני, זה לא מקובל עליו. וטרומפלדור אומר לו, תשמע, זה חיילים שעובדים מאוד קשה, גם ביום, גם בלילה, אז בסדר, יש נסקים של חציר באמצע, זה הופך לוויכוח מאוד קשה. ובאיזשהו טרומפלדור אומר, אני לא אוהב שמדברים עליי ככה, כאילו אתה מדבר עליי כאילו אני אחרון החיילים.
עכשיו באמת לא התייחסו, הוא היה קצין פומבל ברומנם, אבל לא התייחסו לקצין יהודי אותו דבר, לא נתנו לו להיכנס לחדר האוכל של הקצינים, כשהוא נכנס לחדר של פטרסון וישב איזשהו לוטננט, איזשהו סגן, אז טרומפלדור היה עומד ורושם, עומד ורושם, ויום אחד אחרי איזה שעתיים הוא אומר לסגן, תגיד, אתה לא מתבייש, אני קצין, זה יותר גבוה ממך בדרגה, אתה לא נותן לי לשבת, אז פטרסון אמר לו, תמשיך לעמוד. בהתחלה הוא לא מכבד אותו כל כך, הוא חושש ממנו. והמתורגמן, הם מתנגדים לוויכוח מאוד קשה, וטרומפלדור, תגיד לו שעכשיו אני זה, אני אתפטר! המתורגמן מת מפחד מפטרסון, ועוד יותר מת מפחד מטרומפלדור. אז הוא מתרגם מה שבא לו, פחות או יותר, וכשטרומפלדור מבין למחרת שהוא לא תרגם את מה שהוא אמר, הוא לוקח אותו, תופס אותו במדים וגורר אותו לפטרסון, פטרסון אומר לו, אדון טרומפלדור, אם אתה רוצה ללכת, אתה לא מאיים עליי, אף אחד לא מאיים עליי, קח את הדברים שלך ותחזור לאלכסנדריה. או, כשהחיילים בגדוד נהגי הפרדות שומעים את זה, הם נכנסים ללחץ ואומרים, אל תעזוב אותנו, הם יהרגו אותנו פה המשיגנס האלה, אנחנו הולכים איתך. והם הולכים ואורזים גם לדברים שלהם ובאים מהר בריצה לפטרסון ואומרים לו, אדון פטרסון, טרומפלדור רוצה ללכת, כל החיילים רוצים ללכת יחד איתו. ופטרסון מבין את גודל הטעות שהוא עושה והוא קורא לטרומפלדור ואומר לו, אדון טרומפלדור, אני מתנצל. והם הופכים להיות אחר כך ידידים, הופכים להיות באמת חברים טובים. פטרסון אחר כך יגיד על טרומפלדור שהוא לא ראה חייל כמוהו, שאנשים כולם מתחבאים בעמדות וזה, טרומפלדור עומד וקופץ יחד עם הפגזים. אומר, זה כזה בן אדם עוד לא ראיתי. באחד הימים כשהם מגייסים חיילים באלכסנדריה, מגיע חרדי בשם ורטהיימר. טרומפל מספר על זה באחד היומנים שלו את כל הסיפור, ואומר לו לטרומפלדור, לוועדה שם שמגייסת שלום, אנחנו מירושלים ואנחנו רוצים להילחם למען ארץ ישראל, הנה הבן שלי. ובא איזה בחור צנון, חיוור כזה, עם פאות, כן, אני רוצה להילחם, אני רוצה להילחם. והם לא מבינים מה הם הולכים לעשות עם הבחור הזה, בסוף מחליטים לגייס אותו. אחרי כמה ימים חבר'ה ככה מדברים איתו וזהו, מוריד את הפאות, הופך להיות כמו אחד החיילים, לאט לאט הוא מתחזק מהאימונים, והוא אומר לטרומפלדור שהדבר שהוא הכי מפחד ממנו זה בכלל לעלות על ספינה ולשוט אולי במים ואחר כך בעמדות, והוא נוכל כל הזמן מפחד. לאט לאט כשהוא חווה את מה שהחיילים חווים, הוא מקבל ככה הרבה דחף, הרבה כוח, והוא מתחיל להוביל פגזים מעמדה לעמדה, לעמדות הכי קשות. חלק מהמקומות, בגלל שהעמדות הן כל כך מסוכנות ומרוחקות, לפעמים יש הפגזות טורקיות, ממש הפגזה ופגזים וכדורים, ומי שהולך לשם זה משימת התאבדות. ויום אחד צריכים מתנדבים ואף אחד לא מתנדב, וורטהיימר קם, בן ציון וורטהיימר, הוא אומר, אני הולך. הוא לוקח את הפרדה שלו והולך עד לעמדה, וכשהוא מגיע ממש על סף העמדה הוא חוטף כדור ורסיסים מפגז, ומושכים אותו פנימה לתוך העמדה ושולחים אותו לאלכסנדריה, אבל הוא מת מפצעיו. טרומפלדור מספר לפני שהוא מת, ואת זה אי אפשר, לא יודעים, קרה או לא קרה, זה סיפור של טרומפלדור. טרומפלדור היה די מדויק, מה שאפשר להגיד על אחרים. טרומפלדור אומר לו, טרומפלדור אומר שלפני שהוא עזב ככה על הספינה של הבית חולים, הוא אמר לו, אדון טרומפלדור, אתה אינני מפחד עוד. האבא כותב מכתב לטרומפלדור אחר כך ואומר שבן אדם שיש לו חבל, רק חבל, אז הוא לא צריך לדרוש את הדלי, או בן אדם שאיבד את החבל אין לו מה לעשות עם הדלי. אבל הוא כותב מכתב לטרומפלדור שהוא נורא רוצה את התפילין של הבן שלו חזרה, וטרומפלדור כותב לו איפה למצוא את התפילין ואומר, תקבל כבוד שלי בעד זה שיכולת ללמוד ככה בנך, שהוא היה גם איש טוב, גם יהודי טוב, גם איש צבא טוב. אני מבין שלבך כואב הרבה, אבל תדע שנפל בנך בתור גיבור בעד עם ישראל ובעד ארץ ישראל. אחד הדברים הכי מרגשים שטרומפלדור כותב. עוזבים החיילים יותר ויותר, הם כבר צריכים לנסוע חזרה לאלכסנדריה לגייס עוד, כי כבר נשארים כמה עשרות מה-270 שנחתו על החוף. טרומפלדור מבין שהחיילים שלו כבר עוזבים נורא קשה, והוא יוצא איתם. הוא יוצא איתם ב-7-8 בערב לסיור, לטיול, חלוקה של מים ותחמושת. הוא חוזר איתם בערב והולך לישון ב-2-3 לפנות בוקר, ו-5:30 קם עם כל הגדוד בתרגילים להאכלה של הפרדות, כל הסיפור הזה. ובסופו של דבר הוא אומר לחיילים היהודים כשהוא עובר איתם בעמדות, שמתם למשהו נורא מעניין.
הוא אומר, תראו, כשהבריטים גומרים את המשמרת שלהם בעמדה הקדמית, הם חוזרים אחורה למחנה בשירה. כן, חוזרים, לא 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 לא. אומר, אנחנו יהודים נעשה משהו אחר. אנחנו נעלה לעמדות בשירה. וכל החיילים מאותו יום, כשהם עולים לעמדה, כשהם הולכים עם הפרדה הזו, כדורים, פגזים, הם שרים את התקווה. שרים את התקווה בדרך לעמדות. הגדוד הזה מקבל עשרות מכתבי תודה והוקרה. פטרסון מתחיל לקבל מכתבים, כל מיני גדודים אחרים אומרים, תקשיב, היה בן אדם מצוות אלינו. הלך, לא משנה כמה פגזים וכמה זה הביא מים לעמדות הכי רחוקות, הביא תחמושת לעמדות שכמעט נגמר להם התחמושת. החיילים האלה הם חיילים מדהימים. ופטרסון וטרומפלדור ככה, פתאום בקיץ של אותה שנה 1915, הם מתמלאים גאווה ואושר שהילדים שלהם, כן, הם פתאום ככה נורא מוצלחים. השמועות על הגדוד היהודי הזה מגיעות לכל העולם, ובקיץ טרומפלדור צריך לנסוע למצרים לגייס עוד מתנדבים. אבל טרומפלדור כבר מבין את המצב, הוא מבין שהרבה מאוד מהחבר'ה שעזבו את הגדוד בגלל התנאים, בגלל כל הסיפור, הם בטח מפיצים שם שמועות על הגדוד, על המשמעת, על ההקלפות. הוא לא כל כך רוצה לנסוע, אבל פטרסון מחייב אותו. ובאמת שהוא מגיע, מקבלים אותו די בזעם, החבר'ה שם, במצרים. הוא מנסה להרגיע אותם, הוא נותן נאומים, זה לא עוזר. כועסים עליו, מה זה, החיילים, איזה התייחסות, איזה יחס. החורף מגיע באוקטובר, הדרכים, החום, הדיזנטר, כל הבלגן הזה הופך ממש ביום אחד לגשם, לקור, לבוץ. פתאום הולכים בבוץ, ולא קר, וקפו שם, יורד גשם וברד. פטרסון בשלב מסוים בחודש נובמבר חולה, והוא נאלץ להתפנות, וטרומפלדור הופך להיות מפקד הגדוד. עכשיו, הגדוד הזה הוא מתנהל בעברית. כל הפקודות שהם מעבירים באנגלית נכתבות גם בעברית. ולמעשה זה הגדוד הראשון שכל השפה עברית, שמדברים עברית בו, מאז למעשה אותם חיילים של בר כוכבא, שנת 132, שחלקם הגדול דיבר יוונית, ארמית, אבל גם עברית, דיברו גם עברית ביניהם. וזה למעשה, אם רוצים להסתכל על השרשרת הזאת, היו המון יהודים לוחמים בין לבין. זה לא נכון שלא היו יהודים לוחמים, היו יהודים לוחמים יחד עם המוסלמים בספרד, והיו יהודים לוחמים כשבאו הנוצרים, אז יש כל מיני כתבים שמוצאים שיהודים ממשכנים חרב ומגן. אז יהודים שהיו יהודים לוחמים גם באותה תקופה. אבל באמת זה גדוד מאוד מיוחד, והשם שלו ככה מתפרסם בכל העולם. בניו יורק, בעיתונים היהודים כותבים על הגדוד המיוחד של היהודים. יהודים שמשרתים בצבא האנגלי הולכים יום אחד ככה, וזה פתאום, מה זה, אתם מדברים יידיש? איפה יש פה? כמה שאתם מדברים יידיש מספרים, יש פה גדוד יהודי. גדוד יהודי? זאת אומרת, זה מאוד מרגש הרבה מאוד אנשים, וכמובן שההצלחה הזאת והמכתבי תודה והוקרה, הם פותחים דלת, הם פותחים המון דלתות עתידיות. הרבה פעמים אנחנו עושים דברים בחיים, כשאנחנו אומרים לעצמנו, למה אני צריך לעשות את זה? באמת, עכשיו אני צריך להקים איזה משהו, אני צריך לבנות איזה משהו קטן כזה, מה זה משרת שלושה אנשים? מה זה? אבל באמת יש אנשים שמסוגלים לראות קצת יותר רחוק כמו טרומפלדור. וכשהגדוד הזה, בסופו של דבר, הבריטים מפנים את חצי האי, מבינים שלא ילך להם שם עם ההתקפות, מפנים את האי בינואר 1916, הגדוד חוזר למצרים ומשאיר להתקיים כמה חודשים עד מאי, ואז יש הכנות, אומרים, מתכוננים לארץ ישראל, הבריטים עומדים לתקוף את ארץ ישראל, אבל מפרקים את הגדוד ולא אומרים להם למה. מפרקים את הגדוד. כמובן שהרבה מאוד האנשים מאוד רצו להיות שם, מאוד רצו להיות בגדוד. בסופו של דבר, גדוד נהגי הפרדות, הגדוד שככה פתח את הכל, החיילים שעוזבים שם בינואר, רק 11 מהחיילים המקוריים שורדים. 11. מתוך ה-600 שיצאו, 300 הוחזרו, 270 נחתו ועבדו, 11 בלבד. יש כמה הרוגים, 6-7 הרוגים, עוד הרבה מאוד ממחלות כמובן. משהו קרוב, 14, בין 14 ל-20 אנשים נהרגים שם, מחלות, לחימה, ועוד עשרות נפצעים שם. בסך הכל בגליפולי נהרגו, או נפצעו ונהרגו, 20 אלף בני אדם, לא, סליחה, 50 אלף בני אדם, 100 אלף בני אדם, חצי מיליון, תוך המספרים האלה לא אומרים לנו כלום, כן? חצי מיליון איש נפצעו ונהרגו בקרבות של החמישה חודשים, מתוכם 130 אלף הרוגים. 130 אלף הרוגים, על מה? על כלום. על שיעור חשוב בחיים.
לעולם אל תזלזל ביריב שלך. הבריטים הגיעו לשם, הם הולכים לכבוש, זוכרים את הריגות שעשיתי פה, הולכים לאיסטנבול, נפיל את איסטנבול, הכל התמוטט. לעולם אל תזלזל ביריב שלך, נורא מסוכן. והסיפור הזה אני תמיד מספר אותו לחיילים, וזה מדהים שכאילו ההיסטוריה פשוט היא חוזרת על עצמה בדרכים אחרות. כשהבריטים לא מצליחים לכבוש את עזה, למה? המפקד שלהם יושב באלכסנדריה ועובד בטלגרף, כן? שולח הודעות וכבר לא ראה את שדה הקרב. ומתייחסים גם לאויבים לפעמים בצורה כזאת, וזה לא תמיד נוח. אז אני רוצה להראות לכם סרטון קצר. נראה לכם שני סרטונים קצרים. אחד זה מתוך סרט טורקי ואחד זה מתוך סרט אוסטרלי יותר ישן, שמראים בעצם את המלחמה בגליפולי דרך העיניים שלהם. תמיד זה דרך העיניים של מישהו, כן? תמיד זה דרך העיניים של מישהו. אבל ככה זה נראה פחות או יותר המלחמה אז. ואז אני אספר לכם בקצרה על שאר הגדודים שקמו אחרי המלחמה, והם אפילו מגיעים לכאן, לארץ ישראל. Nasıl merkezleri? Çanakkale'deki kuvvetlerini buraya topluyorlar. Ve her geçen gün çoğalıyorlar. Çanakkale hoş geldin. Sanki Truva'ya yeni bir sefer düzenlediler paşam. Gemilerin adı bile Agamemnon. Adamlar öyle hazırlıklı gelmişler ki rahatça keşifler çok uçaklardan bombalı yapıyorlar. Ne yaptık ki bunları bize bu kadar kim besliyorlar? İstanbul 1453. Amcam onları İsviçre diye bir yere taşıyacakmış. Çünkü İstanbul'a düşmanlar gelecekmiş. Düşmandan korkulur muyuz? Churchill ve tayfasına memleketim adına sesleniyorum. Çanakkale'yi... Hazal? Okey. מה אתה רוצה שנשים משהו מתחת? אולי לא... נשים את זה. לא, שואל צריך להזיז את זה אולי. זהו. סרטון הבא, לא יודע למה זה משהו עושה. צ'רצ'יל וטייפוסונה! זה אותו דבר בסאונד. אוקיי. מה זה? כן, זה... אתם רואים את מלחמת העולם הראשונה דרך סרט טורקי שנקרא צ'אנקלה, סרט מאוד מושקע של הטורקים, ומסבירים פה איך הם הגנו בעוז על האי שלהם ומולם הבריטים והאוסטרליים והניו זילנדים. וזה סרט משנות ה-80. בתור יהודי, תמיד הסרטים האלה הם מאוד מעניינים, כאילו להסתכל מבחינה היסטורית. נגיד שאתה מסתכל על סרט הוליוודי שמדבר על מסעות הצלב,
והנה האבירים, כן, מגיעים עד לירושלים מול המוסלמים, כן, תמיד מציירים אותם כאלה מכוערים, ספמים, עומדים כזה, חצי מפגרים, ואתה, כן, הצלבנים, תנצחו וזה, בתור יהודים, אתה מכיר היסטוריה, אתה יודע שאתה בעד המוסלמים, כי אתה חי איתם בשלום, ושהצלבנים יחסים לירושלים, שוחטים את כולם. אז גם פה, כשאתה מסתכל על הסרט, אתה אומר, רגע, יש יהודים גם בצד הטורקי, ויש יהודים גם בצד הבריטי, בעד מי אני, זה הכי קשה. אנחנו... בגליפולי אחרי חצי שנה בעצם הבריטים מבינים שהם לא הצליחו לעלות בגבעות האלה, פספסו את ההזדמנות, מתקפלים בצורה מאוד יעילה ומוצלחת, הקיפול נותן להם המון תקווה, כמו בדנקרק, שמתפנים וצ'רצ'יל בסוף אומר, מלחמה לא מנצחים בפינויים מוצלחים. אז אני אומר תמיד לחיילים שכאילו אנחנו יושבים באותו חדר, עם אותם מדים, אותו צבע, ואנחנו כל כך ברי מזל, שאנחנו לובשים בדיוק את אותם מדים שאפילו אנחנו לא מבינים, לא מבינים כמה זה, כי באלפיים שנים האחרונות היינו תמיד משני צידי המתרס, אם אתה רוצה להיות גאה בלאום שלך, איפה שאתה גר, ולא משנה שבן דוד שלך גר קילומטר ממך, והוא בצד האוסטרי, בצד הרוסי, אתה צריך להרוג אותו, מה זה בכלל לדבר איתו, אז יש לנו המון מזל שאנחנו חיים בתקופה בעידן של היום. הנה, זה סרט משנות ה-80 של ה... של האוסטרלים. Come on lads, unload your rifles, nothing up the spout, we're going in with the bayonet. No bullets, unload, nothing up the spout, we're going in with the bayonet. Steady lads, wait for it. רואים את החבר'ה האלה הטורקים כשהם יורים ככה מהמטוס, הם יורים מהמטוס על נזירות שרצו שם, נכון, איזה הבריטים, אנשים רעים, ופה רק טורקים נהרגים, לא ראיתם, רק אוסטרלים נהרגים, טורקי אחד לא נהרג פה בכל הקטע הזה. זאת אומרת, היסטוריה תמיד נורא מסתכלים על זה מאיזה עיניים זה מסופר. אז 1916 הגדוד, גדוד נהגי הפרדות שזוכה להמון שבחים מתפרק, אבל ז'בוטינסקי שנמצא בלונדון עוד לא אמר נורא, שהוא מפגש שם עם ויצמן ועם עוד כל מיני אנשים, והבריטים כבר מתחילים להגיע לארץ ישראל, והם אומרים זה יהיה נורא נחמד כי חסר כוח אדם אם תהיה עוד יחידה של כמה אלפי אנשים שתבוא לעזור לנו. ובאותו זמן בדיוק יש הרבה מאוד יהודים חסרי מעש שיושבים באיסט אנד ובווייט צ'אפל, שכונות בלונדון, יהודים מהגרים שהגיעו מרוסיה, דרך אגב הרבה מאוד מהגרים הגיעו לבריטניה אחרי המהפכה של 1905, והבריטים היו בהלם מכמות המהגרים. הם הבינו שאחרי מלחמת העולם הראשונה ברוסיה תהיה כנראה מהפכה או יהיה איזשהו בלגן מאוד גדול, ויהיה צפי להמון מהגרים יהודים שיגיעו לבריטניה, ובדיוק באותו זמן הם מכריזים את הצהרת בלפור, אולי ילכו לשם, לא יבואו אלינו.
וז'בוטינסקי מסתובב שם אצל כל היהודים, הרבה מאוד מהיהודים שם הם חייטים, יהודים עוסקו בתפירה, בבדים, והוא מנסה ככה להלהיב אותם, אומר להם, ארץ ישראל, עכשיו עומדים לכבוש אותה, ואתם יכולים להצטרף לגדוד, ואנחנו ביחד נעלה ונכבוש את ארץ ישראל. והם מסתכלים ואומרים, מה עושה ארץ ישראל? אנחנו פה בלונדון, מה? שיגנה, יש לנו פה ביזנס ויש לנו פה המשפחה, מה ארץ ישראל? הם לא רוצים להצטרף, כאילו הם הכי לא, מה שנקרא, ציונים שיש. עם כל הכבוד לך, עזוב אותנו. ז'בוטינסקי לא יודע מה לעשות, אבל אז בריטניה מכריזה על גיוס חובה. היא אומרת, גם אנשים שגרים כאן, מהגרים, שאין ברשותם דרכון בריטי, צריכים להצטרף למלחמה. יש גיוס חובה. ואז היהודים לא יודעים מה לעשות, אבל ז'בוטינסקי מבין שהם מעדיפים כנראה ללכת לגדוד יהודי, והוא מקים גדוד יהודי חדש בבריטניה, שנקרא קלעי המלך 38, כן? לא רצו לקרוא לזה The Jewish Legion או הגדוד היהודי, גדוד קלעי המלך 38, הם נלחמים הרבה מאוד זמן לקבל מגן דוד על הזרוע, הם רוצים בהתחלה על הכובע, רק אחר כך הם מקבלים את המנורה והשם קדימה. למה קדימה? גם קדימה הסתער וגם קדמה, מזרחה, רוצים להגיע מזרחה לארץ ישראל, לעזור לבריטים לשחרר את ארץ ישראל. הגדוד הזה הוא מכונה גדוד השניידרים, שניידר בגרמנית, חיית, גדוד החייטים, וזה הגדוד הכי לא מתלהב בעולם. כשהם מגיעים לארץ ישראל אומרים להם, בואו, יש בהרים, מצפה, נורא יפה, אתם חייבים לבוא. הם אומרים, אנחנו באנו אלה לצבא, לא באנו לטיולים, מי יהיה משהו, עזור אותם. לא מבינים בכלל מה מתלהבים מכל הזה. זה הגדוד הכי קשה בעולם. טרומפלדור מגיע גם הוא לבריטניה ורוצה להתגייס, אבל הבריטים אומרים לו שבשביל להצטרף לצבא הבריטי פורמלית, לא כמו היחידה הקודמת שהייתה שייכת לחיל המשלוח המצרי, צריך להיות נתין בריטניה, והוא נתין רוסי. וטרומפלדור הוא רוסי גאה לא סתם, אז הוא עוזב את בריטניה ונוסע לרוסיה במטרה לגייס שם יהודים לגדוד, הוא לא כל כך מצליח. שנתיים אחרי זה, 1919, הוא חוזר לארץ, ואז מבקשים ממנו לעלות לתל חי. הוא עולה לתל חי, לא רק הוא, עולים עוד כל מיני אנשים משוגעים, שרה צ'יזיק ודבורה, שכחתי את שם משפחתה, איך? דבורה דרכלר, קריית שמונה, בעצם קוראים על שמונת האנשים האלה, הארי השואג, זה על לשמונת האנשים, אנחנו מכירים את טרומפלדור, אבל גם נשים היו שם, וכדאי ללמוד על האנשים האלה, אני חושב שבספר שלה אני מספר את הסיפור של שרה צ'יזיק, אם אני לא טועה. אז ז'בוטינסקי הוא נהיה קצין בצבא הבריטי, ואומרים לו, אוקיי, אנחנו צריכים מפקד ליחידה הזאת, מי נביא? ואז הם מתחילים לחשוב, רגע, זה גדוד יהודי, איזה מפקדים יהודים יש לנו שאנחנו יכולים להביא? רגע, הוא פה, יש מפקד יהודי אחד נורא בכיר, שקוראים לו אליעזר מרגולין. ואליעזר מרגול... סליחה? יליד רחובות שעבר לאוסטרליה. לא, הוא יליד רוסיה, שהיגר עם ההורים שלו לארץ. נכון, והיה להם פה חווה, וההורים מתו, נפטרו בגיל יחסית צעיר, והוא נשאר עם החווה ונכנס לחובות, חווה מחובות, כן? והוא לא הצליח לשלם על חובות, מכר את החווה וירד לאוסטרליה, ואמר לחברים שלו, אני חוזר לפה כמלאך בצי הבריטי לשחרר את ארץ ישראל. אבל אליעזר מרגולין הוא נלחם בחזית המערבית יחד עם החיילים האוסטרליים, והוא לא רוצה לעזוב את היחידה שלו. אז ז'בוטינסקי אומר, רגע, אנחנו הרי רוצים מישהו כזה גאה, מישהו, לא רק יהודי, מישהו מכיר את ההיסטוריה של העם היהודי, מישהו שיש לו קשר חזק לעם היהודי, מישהו שמכיר את ארץ ישראל. מה זה אומר? אני יודע מי צריך להיות המפקד של היחידה, פטרסון. אותו אירי פרוטסטנטי שפיגד על היחידה קודם, פטרסון, אחרי שנגמר הסיפור עם גדוד נהגי הפרדות, כותב ספרים. כותב עם דזיין יורקור, כותב כאילו את כל הסיפורים, הוא אומר, מספר על העברים, הוא אומר, העברי הוא חייל מיוחד, צריך להחזיק אותו בחוט, רך כמשי, חזק כפלדה. והוא מספר עכשיו סיפורים על היהודים, באמת, וברגע שאומרים לו, אתה רוצה להצטרף, הוא כמובן, מה זה מתלהב? כי לא רק שקודם הוא נלחם בגליפולי, עכשיו הוא הולך להילחם עם יהודים, איפה? בארץ ישראל. ואיך הם הולכים להגיע לארץ ישראל? דרך מדבר סיני. פטרסון הוא משתגע, הוא כאילו מבין, נגלה, השמיים נפתחו והוא חזיונות כבר רואה. ופטרסון לוקח את גדוד 38, קלעי המלך 38, הם עוברים אימונים בבריטניה ומגיעים לארץ ישראל ונשלחים לעזור לאלנבי שכבש כבר את ירושלים,
ופטרסון מגיע לירושלים ויש לו שם משהו מתמוטט כמעט ברוב התרגשות, והגדוד, גדוד 38, יורד דרומה לכיוון יריחו ונלחם באום שורט, ליד מלחה, בצוק מלחה של ימינו, מתחת ליריחו שמה, איפה שנמצא היום מושב בשם נתיב הגדוד. נתיב הגדוד, בדיוק. אז נתיב הגדוד, על שם הדרך שגדוד 38 מגיע ונלחם שם, ואלה הקרבות שיש בארץ ישראל, גדוד 38. בינתיים, אחרי שגדוד 38 כבר מגיע, אז חלק מהגדוד הזה, יש להם בעיה בלגייס אנשים, תודה. ומגיעים, יום אחד מגיעים ככה, בלי שאף אחד יודע, מגיעים 120 וטרנים, 120 איש מגדוד נהגי הפרדות לבריטניה, וישר מתגייסים לגדוד 38, ויש שמחה נורא גדולה, והם ככה פטרסון וג'בוטינסקי עכשיו, ואז הם מצליחים לגייס עוד אנשים. יש גם רב, הרב פלק, וגם הרב קוק מבקר בבריטניה באותם ימים, והם מרצים בפני האנשים על החשיבות הזאת של להילחם ולשחרר את ארץ ישראל, והם מצליחים להשפיע על הרבה מאוד אנשים שמתגייסים גם לגדוד. הגדוד הזה מגיע לירושלים בקיץ 1918, כמו שאמרתי, הם חוגגים את פסח של 1919 במדבר סיני. כאילו, ופטרסון אומר, אני חוגג את פסח במדבר סיני, כאילו, לא יכול להיות יותר טוב מזה. בינתיים, יש התארגנויות של עוד גדודים, חלק מהאנשים שנורד רצו להישאר ניטרלים והיו עותמנים, כאילו, אחד מהם, בחור, לא יודע אם שמעתם עליו, בן גוריון, קראו לו. בן גוריון, הוא נמצא בפושטה שפורץ את המלחמה באיסטנבול, לומד שם משפטים, והוא עובר לארצות הברית, ואז כשהוא שומע שמתארגן גדוד בבריטניה, הוא אומר, היי, זו ההזדמנות שלנו. והם מתחילים ככה לפעול למען הקמה של גדוד לוחם בארצות הברית. וגם בארצות הברית מתחילים הוויכוחים, מה פתאום? ולנסוע לארץ ישראל, זה כמו, מי שאמר לי פעם, זה כמו לנסוע לירח, זה אותו דבר. הוא אומר, תגיד, בא לך לנסוע לירח לאיזה חצי שעה? מה יש לי לעשות בירח? מה יש לי לעשות? ניו יורק, יהודים, עובדים, מתקדמים, עוברים מהלואר לאפר איסט, מה עכשיו ארץ ישראל? אבל היהודים, ברגע שארצות הברית מצטרפת למלחמה, מבינים שיכול להיות שיקראו להם גם, ולאט לאט הם מתגייסים לגדוד, הם יותר אנתוזיאסטים, זאת אומרת יש בהם רגש ציוני יותר חזק, הם מצטרפים אל בן גוריון ואל בן צבי, שגם נמצא שם, והם מתאמנים בקנדה, בגדול. בינתיים, אליעזר מרגולין, שתכף יש לו חלק מאוד חשוב בכל הסיפור הזה, אליעזר מרגולין נפצע, הוא נפצע כמה פעמים, בפעם השלישית פצעים מאוד קשים, הוא שוכב בבית חולים, מגיעים אליו לבית חולים ואומרים לו, אדון מרגולין, רואים שנפצעת, האם תרצה לפקד על גדוד 39, גדוד קלי המלך 39, שקם בארצות הברית, ומרגולין אומר כן, והוא הופך להיות מפקד הגדוד. דיברנו כבר על מרגולין, בינתיים הגדוד הזה עושה דרכו לארץ ישראל. כשהוא מגיע לארץ ישראל זה כבר ממש בשלהי המלחמה, ושולחים אותו לירדן להילחם במקום שנקרא אסלט. נלחמים שם, שומרים על שבויים בעיקר, בקטנה. אבל זהו, זה הקרבות שהגדודים האלה עושים כאן בארץ ישראל. ומתארגן עוד גדוד, דרך אגב, בגדוד 39 היה את בן גוריון. אנשים תמיד סיפרו, כשהגדוד היה מקבל דואר, היו מגיעים שני שקים של דואר. אחד לגדוד, אחד לבן גוריון. כבר שם בן גוריון התחיל לארגן את הפרלמנט שלו, הם היו יושבים הרבה, היה הרבה זמן. דיברו על ארץ ישראל, כבר שם הוא בחר את ה-20-30 אנשים שהלכו איתו עד הסוף. גדוד 40 זה גדוד של ארץ ישראלים, שמתגייסים גם לצבא, מתאמנים במצרים, ועד שהם גורמים את האימונים, המלחמה מסתיימת. בסופו של דבר, הגדודאים האלה מגיעים לארץ ישראל, הרבה מאוד מהלונדונים ומהאמריקאים שמסתיים את המלחמה, אז הם, בארץ ישראל, והדבר שהם הכי רוצים זה לחזור הביתה. וז'בוטינסקי אומר להם, תקשיבו, כשאתם תהיו שם חזרה בארצות הברית, הוא מבין את זה, הוא משלים עם זה שהם יחזרו, ואתם תשבו ותקראו בעיתון שיש מדינה יהודית, ויש אולי שרים יהודים בצבא, לכו למראה, תעמדו, תתמתחו ותצליעו, כי זוהי גם מלאכתכם. זאת אומרת, הוא נותן להם ככה, אומר להם, חבר'ה, זה לא סתם, אתם, יש לכם חלק מאוד חשוב במה שהולך לקרות. גדוד גלי המלך 40, כשהוא משתחרר, אז כמובן שהחבר'ה הם מאוד מאוכזבים. אליהו גולומב, לימים מפקד ההגנה, אומר, הארץ נשתחררה עוד לפני שהצלחנו להריח ריחו של אבק שריפה, צער ורגז מעולים בשמחתנו.
חייל באופן כללי רוצה להילחם, הוא לא רוצה סתם לא לעשות כלום. לאחר המלחמה מקימים, בעצם לוקחים את הגדודים האלה, ואנשים, הרבה מאוד החבר'ה עוזבים, הכמה מאות שנשארים מחליטים להשאיר אותם בתור גדוד יהודי לוחם בארץ ישראל, קוראים להם הגדוד הראשון ליהודה, קדימה, מתחת לזה, ומנורה. לוקחים מהגדוד ה-38 את הדברים, מגן דוד, והגדוד הזה נשאר כאן ועוזר לבריטים, שולחים אותו לסרפן, איפה שצריפין היום, והוא נשאר שמה. ובשנת 1920 פורצים פרעות תר"פ בירושלים, ערבים יוצאים ותוקפים יהודים ברחובות, יהודים בפעם הראשונה גם קמים ומחזירים, חלק מהיהודים שהיו בגדודים ולמדו ככה קצת מלחמה, הם קמים ומחזירים מלחמה. אבל אז, כמה חודשים אחרי זה, פורץ מרד ביפו, מרד מאורגן. חיילים בריטים סיפרו שהם ראו אנשים ביפו משחיזים סכינים, עלות, מוטות, כמה ימים לפני שפרצו הפרעות, ותוקפים יהודים ביפו, יהודים בורחים שם לתל אביב, שהייתה שכונה קטנה בפאתי יפו. ואחד האנשים כותב, אחד האנשים שגר ביפו, כותב, ממש כמה חודשים לפני שהוא נהרג, הוא אומר, הלוואי, ביד הזאת, יודע להחזיק חרב טוב כמו שהיא יודעת להחזיק עט. לאיש הזה קוראים יוסף חיים ברנר, וברנר תופסים אותו ביפו ורוצחים אותו, אותו ועוד כמה אנשים. וכשהורגים אותו, לא הורגים רק אותו, הורגים שם הרבה מאוד יהודים, ושולחים, מגיע בלילה אוטובוס למחנה שרפן, ונכנסים שם בפנים ואומרים לחבר'ה, לגדוד הראשון ליהודה, חבר'ה, יש פרעות בתל אביב, נהרגו אנשים, חייבים את העזרה שלכם. והחיילים לוקחים נשק, מתחילים להעמיס אותו על האוטובוס, ומתחילים לעלות על האוטובוסים, שני אוטובוסים שמגיעים לשם. וקצין בריטי מגיע ואומר, חבר'ה, יש לכם אישור? מישהו פה נתן אישור שמותר לכם לעלות נשק על האוטובוס? אז החייל אומר לו, לא. אומר, אוקיי, אז תחזירו בבקשה את הנשק, אתם לא, זה, אין לכם אישור יציאה. והולך. הם עולים לאוטובוס ויוצאים מהבסיס. כשהם מגיעים לתל אביב, הם נכנסים לחדר, ובתוך החדר 13 הרוגים שוכבים שם על מיטות. צריך להבין, זה 13 הרוגים באותם ימים, זה לא היה משהו, זה היה, לא היה דבר כזה לפני זה. לא היה דבר כזה. והמצב הוא מאוד חמור, כי הערבים בקבוצות מאוד גדולות מתקרבים לתל אביב, ואם הקבוצה הזאת לא מגיעה לתל אביב, זה די ברור, נכנסים ושוחטים שם את האנשים. יוצאים החיילים, מתחילים לירות באוויר קודם כל, אז כבר החבר'ה נעצרים, ואז הם יוצאים לקראתם, הערבים בורחים ליפו, והגדוד הולך וצועד עם הנשק ברחובות יפו, עושה סיבוב וחוזר לתל אביב, ובזה מסיים את הפרעות. כשהם חוזרים עם האוטובוסים לסרפן, אליעזר מרגולין, שהוא מפקד, היה, אמרנו, של 39 וגם של גדוד ראשון ליהודה, אליעזר מרגולין אומר, חבר'ה, מה זה צריך להיות? לקחתם מפה נשק, עליתם לאוטובוס, נסעתם לתל אביב ולא קראתם לי. וכמובן שהבריטים מאוד כועסים, קוראים למרגולין ואומרים לו, חיילים שלך, ואומרים לו, לא, לא, זה לא חיילים, זה אני נתתי את הפקודה. והם אומרים, אם ככה, אז או שאתה עומד למשפט צבאי, והם יודעים שהוא גיבור מלחמה וזה לא כזה פשוט, או שאתה עומד למשפט צבאי, או שקח את הדברים שלך, תעזוב בלי זכות חזרה לארץ. ומרגולין מחליט שהוא לא רוצה שהחיילים שלו יישפטו, והוא מחליט לקחת את האופציה השנייה, לעזוב בלי אפשרות חזרה לארץ. הוא חוזר חזרה לאוסטרליה, והוא גר עם אשתו, אין להם ילדים, והוא כותב המון מכתבים לארץ, מלווים ממש בצער עמוק על זה שהוא לא יכול לחזור, ושהלב שלו עם האנשים, ושיום אחד אולי, אבל הוא כבר בן אדם מבוגר, ובשנת 1944 הוא הולך לעולמו מבלי שזכה להגיע לארץ. אחרי שקמה המדינה, ממלאים את צוואתו, מביאים את עצמותיו לארץ, עושים לו סיבוב מאוד גדול במושב אצלנו, במושב אביחי וברחובות וציון, איפה שהם לא היו החיילים, וטומנים אותו כאן בארץ. אצלנו כיכר על שמו, כיכר מרגולין, זה הכיכר הראשון. ותמיד החיילים שלו, זה האנשים הכי מדהימים, הם כתבו, השאירו אחריהם המון דברים, והם אומרים, זה לא היה סתם בן אדם. זה היה איש שגדל בחווה מבודדת בארץ, ואחר כך בבוש האוסטרלי. שם לא מדברים, אין עם מי לדבר. זה היה מפקד שכולם קראו לו אבא, למרות שהוא היה מאוד מאוד מחמיר מבחינת התנהגות ומשמעת, כל החיילים קראו לו אבא.
ואמרו עליו שהוא היה מטאור, זה מסוג האנשים שהם מטאור, שהם מדלקים ואחר כך בבת אחת קווים. זה היה איש, ואיש של מעט מילים, ככה קראו לו, מפקד של מעט מילים. איפה היה קברו של מרגולין? מרגולין קברו, אני חושב כן, ברחוב עוד יש אחוזה כזאת ליד בניין העירייה הישן. קברו בתוך הבית קברות. בבית קברות של רחובות? בבית קברות של רחובות יש לו שם משהו... פשוט, נכון, רחלי רוגל תמיד עושה סיבוב ליד הקבר שלו, נכון. לפני שנתיים, אחרי מאמץ של הרבה שנים, הצליחו להביא לכאן ואשתו. וקברו אותם גם בקבר כזה מאוד יפה, מפואר, במושב אביחיל, ליד החיילים שלו. ואמרו שכאילו זה מה שהוא היה הכי רוצה, אולי גם הקד שבו הוא קבור גם היה הכי רוצה, לא יודע. הגדודים העבריים בסופו של דבר, אחרי שהם עושים את הצעדה הזאת ביפו, הבריטים מבינים שזו בעיה מאוד גדולה שיש יהודים, כמות גדולה של יהודים עם נשק, והם חושבים אולי להקים גדוד ערבי דומה, ובסופו של דבר החלטים פשוט לפרק את הגדוד הראשון ליהודה, ומפרקים את הגדוד הזה, שולחים את כל החיילים הביתה. ז'בוטינסקי לוקח לו הרבה זמן להבין שצריך להקים גדוד חדש כזה, והוא אומר, אם לא הייתי מקים את ביתר ב-1927, אלא ב-1917, עכשיו לא היו לנו כמה מאות, כבר היו אולי 10,000 או אולי 100,000 איש חברים בתנועה. רבים מאנשי הגדודאים שעברו הכשרה צבאית ואימונים עוברים להגנה, יוצרים את הבסיס הזה של ההגנה, ובעצם לוקחים את כל המידע שיש להם ומעבירים אותו הלאה. הם היו אנשים די קשוחים, ובשנת 37 יש בחור בשם אליהו בן חור, שיש לי על הפרק מאוד, איש מאוד מיוחד, הוא תמיד נמצא שם בעצמתים הקריטיים, הוא ויצחק שדה באים לוותיקי ההגנה, רבים משוחרי הגדודים, ואומרים להם, תראו, אנחנו רוצים להקים יחידה שתצא את הגדר. יחידה שלא תשב ותחכה שהערבים יתקפו אותנו, אנחנו נצא מהגדר החוצה, נטמון מערבים ונתקוף אותם. והוותיקים של ההגנה אומרים להם, אתם תצאו החוצה מהגדר. הדור של היום זה לא הדור של פעם, זה רכרוכי הדור של זה. ולא, אומרים להם, מייצים נגד זה, אומרים להם, אל תקימו שום דבר, שום יחידה, זה דור רך. כן? כל דור והדור הקודם זה משהו אחר לגמרי. כשפורצת מלחמת העולם השנייה, הבריטים כבר זוכרים את גדוד נהגי הפרדות. הם זוכרים את הגדודים האחרים של היהודים, והם מגייסים יהודים לצבא הבריטי, כבר כחלק מהצבא הבריטי. הם לא מגייסים את ה-600 איש של נהגי הפרדות, אלא 30,000 יהודים ארץ ישראלים. אני מדבר על כל היהודים, כולם 30,000 יהודים ארץ ישראלים, מספר עצום, הולך לשרת בצבא הבריטי. וכמובן שהם לומדים הרבה מאוד על הטקטיקות ועל תפעול נשק. הם קונים חלק מהספינות באיטליה שמביאות לכאן מעפילים. ולמעשה, 5 רמטכ"לים הם בנים של גדודאים. כן, תראו מה, באביחיל, במוזיאון בית הגדודים, כתוב מעשה אבות סימן לבנים ככה בגדול. זה גם יעקב דורי, זה גם מוטה גור, זה גם יצחק רבין. עוד שם, יגאל אלון אולי, יגאל אלון, ועוד מוטה גור, אמרתי. הנה, יעקב דורי, יגאל ידין, יצחק רבין, מרדכי גור, מוטה גור ורפאל איתן. כולם בנים של גדודאים. בסופו של דבר האנשים האלה, הגדודאים האלה, שהלכו למשימות צבא בלי לדעת מה מצפה להם, לאן הם יגיעו, איך הם יגיעו, הם האנשים שיצרו את הבסיס הזה של ההגנה, של ביתר, הם יצרו את הבסיס הזה של צבא הגנה לישראל, כמו שאנחנו מכירים אותו היום, וזה הוכיח את עצמו. והאיש שבזכותו כל הדבר הזה קרה זה טרומפלדור, ועד היום אנחנו צריכים לזכור ככה את השם של האדם הזה. עכשיו אני רוצה להקריא לכם סיפור אחד מהספר ובזה נסיים. ואחרי זה, מי שירצה שאלות. איך אנחנו מבחינת זמנים? 10:04, 3:30, בסדר, לא נורא. אני אקריא לכם את הסיפור הראשון מהספר. זה סיפור שנקרא הדוב שנלחם בנאצים. הדוב שנלחם בנאצים. הדוב. הדוב, היום דוב, יש גם קוף, יש גם קוף, אבל קוף זה מלחמת העולם הראשונה, אוקיי. סיפורים מאוד קצרים, זה 1.5 עמוד ככה שזה מאוד קצר. בשנת 1942 הוצאו אסירים פולנים ממחנות הגולאג הסובייטים וצורפו ליחידות פולניות שעמדו להילחם לצד בעלות הברית נגד גרמניה הנאצית. בדרכם למצרים חנו הפולנים באיראן, שם עסקו באימונים.
בדרכם למצרים, באחד הימים הגיע נער צעיר למחנה, ובידו גור דובים חום סורי. החיילים רכשו את הדוב הצעיר מהנער, קראו לו, כינו אותו בשם ויטק, והשקו אותו בחלב משומר מתוך בקבוקי וודקה ריקים. עד מהרה החל הדוב לאכול מרמלדה, פירות, דבש, ואפילו לשתות בירות ולעשן סיגריות. הוא אהב להתגושש עם החיילים, והם אפילו לימדו אותו להצדיע. הדוב הפך לקמיה של היחידה ונסע איתה לסוריה, לארץ ישראל ומשם למצרים. כשהיו בארץ ישראל, התגנב למחנה גנב ערבי שלפתע מצא עצמו מול הדוב. ויטק נעם בעוצמה, הערבי פלט צרחה ונעצר על ידי הפולנים. מנחם בגין היה אחד המגויסים של היחידה הפולנית. משהגיע היחידה לארץ, רבים מקרב המתגייסים היהודים ערקו משורותיה. בגין סרב לעשות זאת כיוון שנשבע אמונים לצבא הפולני. לאחר שנה וחצי ביחידה, שוחרר בגין מהצבא הפולני והפך למפקד האצ"ל. בשנת 1943 נשלחה היחידה הפולנית לאיטליה כדי להילחם לצד הבריטים, האמריקנים, ההודים, הניוזילנדים, המרוקאים, הצרפתים, הנפאלים ואחרים. כדי שיוכל להפליג עמם, גויס ויטק בצורה רשמית לצבא הפולני והפך לטוראי. טוראי ויטק. באיטליה התגורר דוב עם החיילים באוהלים, אכל ושתה עם מאותו מסטינג, מס פין באנגלית, ציוד לחדר אוכל עשוי בדיל. בזמן הקרב על מונטה קסינו האיטלקית, בחצי השנה הראשונה של 1944, עזר ויטק לסחוב פגזים כבדים מהמסעיות ועד לתותחים. מה שקורה שם זה, מספרים החיילים שויטק, הוא יושב בצד, הרעש של התותחים נורא מפריע לו, ופתאום הוא רואה שהחיילים הולכים למסעית, מרימים פגז, הולכים, מניחים אותו ליד התותח. הוא צופה בהם ככה חצי שעה, שעה, יום, יומיים, ואחד הימים הוא קם, הולך למסעית, מרים פגז בעצמו, הולך, מניח אותו ליד התותח, ובעצם מתחיל לעזור להם לסחוב פגזים. לא הפריע לו רעש התותחים האדיר, הפצצות וההמולה שסביבו, הוא המשיך לסחוב עוד ועוד פגזים. עד מהרה שונה סמל היחידה לדוב נושא פגז. יחידה פולנית הייתה הראשונה לכבוש את גבעת מונטה קסינו המבוצרת לאחר 5 חודשי קרבות, ודגלה הונף ראשון על ההר. לזכר ההרוגים נכתב שיר פולני בשם הפרגים האדומים על מונטה קסינו, שמספר כי בעקבות הדם הפולני הרב שנשפך על ההר, הפרגים שם אדומים יותר. לאחר המלחמה הוא עברה יחידה לסקוטלנד, והדוב עבר לגור בגן החיות של אדינבורו. חיילים פולנים נהגו להגיע לסקוטלנד כדי לבקרו. ויטק הלך לעולמו בשנת 1963 בגיל 21. לזכרו של הדוב מוצבים כיום לוחות זיכרון ופסלים רבים בפולין, באנגליה, בסקוטלנד ובקנדה. ככה זה שאתה דוב שאוהב לשתות אלכוהול, לעשן ולהילחם בנאצים. לא שוכחים אותך. ואולי זה בכלל מפני שהוא מזכיר בצורה מוזרה את וינסטון צ'רצ'יל. חברים, תודה רבה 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 רבה. זהו, עכשיו מי שרוצה יכול לבוא, יש פה קפה, יש פה כיבוד, יש פה את פלאפל הדני, שאפילו אין בא לי כבל אחד, ובזכותו ככה אתם שומעים את הדברים, אז תרגישו חופשים גם לבוא לכאן ולשאול שאלות. תודה.